זהו, זה... במערכות קטנות, כן, אתה יכול לעשות איזושהי פונקציה של מפל, אבל זה בעצם אותו דבר. אתה יכול להפיל עכשיו מים, המים האלה מכניסים חומצן, הם כן. פשוט נופלים. אז כן, כן, זה אפשרי. במערכות גדולות מאוד זה כבר לא יעלה. זה לא עצמכי פשוט. לרוב אתה לא תגדל צמחים במים מלחים במשפח, אלא נגיד זה צמח מנגרובי. הסטקים, כאילו אתה מדבר על איזה אגם כזה? אגם, אגם, כן כן, אני מדבר על אגם. אפשר לראות את זה עדיין באמת כזה. באמת? כמה שיריות באמת. באמת? אני רק קראתי את זה באמת בשביל ההרצאה הזאת, אני ממש בלו מימיים. טוב, אז רכיבים של מערכת הידרופונית. מה זה הדבר הזה במערכת הידרופונית? מה הרכיבים הבסיסיים? יש לי סמן. אוקיי, אז אמרנו אבן אוויר, נכון, הזכרנו אותה עכשיו, ואם חמצנת פה יפה את השורשים, בוגוע. יש משאבת מים, שבעצם מה היא עושה? היא עושה סרקולציה של מים, שכל הזמן זורמים פה מים. יש משאבת אוויר. לאבן אוויר, ויש משאבת מים למים. פה זאת מערכת מסוג מסוים, סתם כי רציתי דוגמה מפושטת, אחרי זה אנחנו ניכנס קצת יותר לעומק כל מיני סוגי מערכות. יש פה איזשהו משטח שמחזיק את הצמחים, שורשים שלהם יורדים למטה לתוך המים, מקבלים את מה שהם צריכים. יש מאגר של מים. ובתוך המאגר של המים בעצם יש תמיסת הזנה, שזה מים עם כל מיני שנים וחומרים שהצמח צריך שסיפה. קצת היסטוריה. קצת ככה לדבר בשבחה של ההידרופוניקה, אחרי זה נקבע אותה לגמרי בזמן. מה מגניב בעצם בהידרופוניקה? שאתה יכול לגדל בכל מקום, אתה עכשיו לא חייב ללכת ולחפש לך את השדה או את החלקת קרקע הזאת שהיית מגדל עליה דרך. אתה יכול לעשות לך מערכת, איפה שאתה רוצה, לא לקרוא מה שצריך, ולגדל גם בחלל, ככה נעשו מגדלים את הירקות שלהם בחלל, בהידרופוניקה. ומה זה התמונה הזאת פה? התמונה הזאת פה זה תמונה מווייק איילנד, זה איזשהו אי באוקיינוס הפסיפי, שבשנות ה-40 של המאה הקודמת הם היו, זה היה איזושהי נקודת עצירה לטיסות, לחברת תעופה, ואחרי זה גם היה בסיס של הצי האמריקאי, וזה אי סלעי באמצע שום מקום שמביאים אליו דלק למטוסים, כי המטוסים עוד לא כל כך יעילים והגיעו לטוס טיסות נוס פסיפיות ופונציפטיות. והם אמרו, טוב, צריכים לגדל פה ירקות לאנשים, בצוות שנמצא פה, במקום כל פעם להביא, זה מאוד יקר. אני חושבת שהשתמשו בהידרופוניקה, אתם רואים שפה ארובות, ממש ארובות סגורות, וקצת לא, אבל אתה טוב, זה הכל הדליות של הגדליות. יש מחזיקים את הצמחים למעלה, ועודם צומחים. וככה הם גידלו לעצמם את האוכל. זה ממש נחמד. החומרי הזנה, בעצם הצמח, שהוא במערכת של הידרופוניקה, במערכת הידרופוניקה, אקופוניק, גם הוא במלון חמישה קופונים. כל מה שהוא צריך בכמויות הכי גדולות, יש לו חצי מדען שמספק לו את מה שהוא רוצה, הוא מודד מוליכות של מים, הוא יודע בדיוק כמה דשן יש, הוא מחליף את התמיסה של הדשן גם כל כמה זמן. והצמחים ממש מקבלים כל מה שהם צריכים, וגם ההשקיה עצמה היא אופטימלית, הרבה טעויות של אנשים כמונו ושמדגלים קצת יותר מנוסים, זה או להשקות יותר מדי או להשקות פחות מדי. ואז מה שקורה בעצם, אנחנו משקיעים פחות מדי, כולם יודעים מה קורה, אם אנחנו משקיעים יותר מדי, גם כבר דיברנו. אז פה זה אופטימלי, המים תמיד מחומצנים והם תמיד שם, ככה שאין לי בכלל את הבעיות האלה, אני לא חושב על זה. יש הרבה יותר ריבוי מן הסתם, שוב, כי ההשקיה, אני בתור מגדל שמגדל ירקות בבינה שלו, אני יודע כמה ההשקיה היא קריטית. לעיבול, ועשיתי מלא טעויות, ואני עדיין אסף, אף פעם אני אסגור בבוקר להשקות, ובסוף הצמחים שלי. זוועה, לא נורא. כן, הכל לא נתיב. עד העונה הבאה. כן, בידויו של גנגה. זהו. אז מקבלים הרבה הרבה יותר עיבול, כי הצמח הרבה יותר מאושר. ובגלל שהצמחים לא צריכים להתחרות על מים ועל חומרי מזון, הם בעצם לא מפתחים מערכות שורשים מאוד מאוד גדולות. צמח שהוא גדל בחוץ, הוא מנסה לפתוח את הציצית שורשים שלו, את השורש שלו, הוא מנסה לפתח אותו, הוא אומר, אני לא יודע איפה יקלו מים מחר או מחרתיים, אני רוצה להיות כמה שיותר לחלוש על השטח. פה הוא במלון, הוא יודע שהיה לו מים מאז שהוא נולד, עד שהוא ימות, יהיה לו מים. אז השורשים, כמה המשאבים שהצמח משקיע בשורש, הם הרבה הרבה יותר קטנים, ולכן הוא הרבה יותר יכול להשקיע בחלקים העליונים שלו. יכול לתת לנו עגבניות יותר טעימות, יותר פרי, יותר עלים, יותר... חלקים יותר נוף, יותר חלקים עליונים של צמח.
ואני גם יכול לשתול אותם הרבה יותר קרוב, מאשר שהייתי שותה אפילו אצלי בערוגה בגינה, נכון? כי אני יודע שהם לא יתחרו. ופלוס ממש מדהים, התואר הראשון שלי הוא מחלות צמחים. ואפילו הבאתי קצת מחלות צמחים מהפקולטה לחקלאות אליי הביתה לערוגות, עד היום אני לא יכולה לדבר עם פניות. מחלות קרקע זה צרה צרורה, באמת, אי אפשר להתפטר מזה, כל הפטריות האלה. זה ממש ממש נוראי. אין את זה במערכת הידרופוניקה, כלומר, אם זה במקרה איכשהו מגיע, אתה יכול לחסל את הכל לנקות המערכת בצורה מאוד מאוד יעילה ולהתחיל מחדש, אבל לרוב זה פשוט לא מגיע, כי זה דברים שמתפשטים בעיקר. החסרונות, אז אנחנו עדיין צריכים אור, אין מה לעשות. ואם אנחנו נמצאים באיזשהו אזור שאין בו יותר מדי אור, אז כל ההידרופוניקה שבעולם לא תעזור לך. בסופו של דבר, סיפקת עכשיו לצמח כל מה שהוא צריך, אתה יכול להכניס גם אור מבחוץ, כמו מנורות גידול, כל מיני, אבל אור עדיין לא מגביל, כלומר זה משהו שאתה צריך, זה, הידרופוניקה לא פותר לך את הבעיה הזאת. חייבים להוסיף דשא מבחוץ. כל המערכת מבוססת על זה שחייבים להוסיף דשא מבחוץ. ניתן לכם איזה טיזר קטן, באקוופוניקה, זה לא המצב. והדשן הזה מבחוץ שאני מוסיף פנימה, בגלל שאני לא יודע למדוד לרוב, אלא אם כן יש לי מקדם ממש מקצועית בבית, ולרוב האנשים אין, כמויות של נוטרינטים במים, אני לא יודע כמה סידן יש לי לעומת כמה ברזל, לעומת כמה חנקן. יש לי איזה מכשיר קטן שמודד לי מוליכות חשמלית במים, הוא יודע להגיד לי כמה יונים יש לי במים, כמה חומרי הזנה יש לי במים, כללי. אממה, צמחים שהם גדלים, הם צורכים דברים שונים, בקצבים שונים. ואז לפעמים, באיזשהו שלב, נגיד הם עכשיו פורחים, אז הם צרכו לי איזשהו חומר מהמים. חומר הזה לא נמצא שם יותר, והם פשוט ימותו. לכן, בשביל לעשות, לסמוך לסמוך כזה, כל שבועיים, אני אחליף את כל הכניסה, כל המים במערכת, אני אשפוך החוצה, אני אשים מים חדשים, אני אשים איזשהו יחס של דשן נטבים בתוך המים שלי, ואני אמשיך לגדל. וכך אני יודע שעמד עושה איך. הבעיה היא שהדבר הזה זה, אני שופך עכשיו מלא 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 חנקן לביוב, או לאן שזה לא יש, אני שופך את זה. וזו בעיה מאוד גדולה גם בחקלאות, סתם, חקלאות מסורתית, שעכשיו מדחנים שדות, והחנקן הזה הוא כל הזמן הרי נשטף מהשכבת קרקע, ובסופו של דבר הוא מצטבר בקרקע, הוא מרגיל את הקרקע. יש לזה, זה לא סימפטי, גם מבחינה אקולוגית, גם מבחינה של קיימות, זה לא הכי טוב. זהו. יציאה מאיזון, קצת הזכרתי את זה קודם. אם אין לי משהו בקריצת הזנה שסיפקתי, נגיד אני חטאתי, מודה, בעציץ שלי, אני שמתי דשן מזמיר רגיל ולא דשן אקוופוני, ואני כבר רואה את העלים העליונים של הצמחים, אם תסתכלו, אחר כך, בעציץ שם, הם מתחילים קצת להציל לי. אני אבוא הביתה ואני אחליף לזה דשן, אבל אם אין לי איזשהו קצת, לא יודע, הכמות המזערית הזאת של הברזל שחסר לשם בכניסה, הצמח יראה את זה והרגיש את זה. כלומר, אין לי פה בקרקע, יש לי קצת ברזל תמיד איפשהו, מגיעים קצת מים, ניסים קצת, והצמח מקבל. פה אין מרווח לטעות. טעית, אתה תשלם על זה. ומחלות יכולות להתפשט מאוד מהר. למה? כי זה מערכת סגורה. יש כל הזמן סרקולציה של מים. אם כבר הגיע לי משהו לתוך המערכת, שזה לא סביר, אבל במידה וכן, אז אכלתי אותה. למה? כי הצמחים, כל הצמחים עם צמח אחד חלה, סביר להניח שכל הצמחים שלי יחלו. וצמחים כמו תפוח אדמה, במערכת כזאת, אני מניח שאפשר, אבל לא הייתי מתעסק עם זה, לפחות לא בהתחלה. כל מיני שורשים, זרים ראיתי שמגדלים, אבל כל מיני ירקות שורש הם קצת יותר בעייתיים. לרוב מה שקל לגדל בהידרופוניקה וגם באקוופוניקה זה כל מיני ירקות הנמחסות, בקצ'ויים, תותים אני גידלתי ממש בציץ הזה, הקטן, המסכן הזה גידלתי מלא תותים חולים, אבל לא צמחים שיש להם פקע או שורש מאוד נפקע. מהי בעצם אקוקלצ'ר? זה הזרוע השנייה של האקוופוניקה. זה פשוט קלצ'ר של דגים, ולכן הוא פה מכמור את מה שאתה מראית עליה נראה לי. זה גידול של דגים, או בבריכות בים הפתוח, שזה פחות לענייננו להרצאה הזאת. את כמה שאני מבין זה לא מאוד סימפטי, כי זה מאוד מזהם, בגלל כל הפסולת של הדגים, נכון, שנפלת למטה. עושה הרבה צרות. או בבריכות, זאת בריכה תעשייתית, אנחנו לא משתמשים לעניין.
המינים האלה, אבל באופן סתם דגים בבריכה שאני מגדל אותם למאכל או לנוי. אז רק איזשהו overview זריז על מה זה מערכת האקוואקולטור. יש לי את המיכל של הדגים שלי, נכון, שהם חיים להם בתוך המיכל, ומה הם עושים שם? הצרכים שלהם. אבל הם לא רק משתילים, הם גם עושים דברים יותר מזה, ובשביל זה אני צריך פילטר לסילוק מוצקים, כי אחרת הדבר הזה מצטבר, ועושה לי המון צרות שקצת ניכנס אליהם עוד מעט. מה הם משתילים, מי שאמר? אמוניה. מה זה אמוניה? זה חנקן, אבל זה חנקן נסטי, זה חנקן רעיל, אני לא אוהב את החנקן, גם הם לא אוהבים, אף אחד לא אוהב את החנקן, זה לא הצמחים, לא הדגים. זה פיפי, אתה לא רוצה את זה, אז אנחנו צריכים איכשהו לסלק את האמוניה הזאת, אז יש לנו פילטר ביולוגי שיש בו חלקים שעושים לנו את העבודה, שאני יודע, זה ממש בהרחבה, ויש לנו חמצן מומס, כי מה אמרנו שצמחים ודגים צריכים? חמצן, אבן אוויר, חמצן נהל את המים בשביל שהם יוכלו לחיות. פעם אני אבדק את זה. מה דגים צריכים לחיות? הם צריכים אוכל, נכון? צריך להאכיל אותם. צריכים חמצן במים מעל איזשהו ריכוז מסוים, הם צריכים טמפרטורה במים, דגים שלהם גם קר, נכון? אנחנו נספק את הטמפרטורה שלהם שהם צריכים, הם פשוט ימרו אותו או לא יתרבו אותו. כל דג והטמפרטורות להם מרגיש, יש דגים מרגישים יותר, יש דגים מרגישים פחות. הם צריכים מרחב נחייה, יש דגים שצריכים איזשהו מרחב מינימלי בשביל לשחות ולחמצן את הדגים שלהם. טוב, אף אחד לא מגדל אבל... דגים אחרים, ומשהו מגניב שקראתי כשהתכוננתי להרצאה הזאת, הם צריכים תנאים סוציאליים. מה זה אומר? באמנונים למשל, יש איזשהו קטע של התנהגות טריטוריאלית. מה זה אומר? זאת אומרת, עכשיו הכנסת דג חדש, יש לך דגים, וכל זה קצת מוציא דגים שהם גדולים ושמונים, אתה רוצה לאכול אותם, או לא לקף אותם, כל אחד מה שהוא אוהב. ואתה רוצה להכניס דגים קטנים, שתוכל להמשיך לגדל את הדגים שלך במחד. אממה, הוא חדש בשטח. אני מדמיין לעצמי כמו איזה צלד בית כלא כזה שהוא נכנס לכלום דגים על הצורגים. אז מסתבר ש... אז מסתבר שיש ממש מולכים מכות וטריפות, וזה לא סימפטי, אתה רוצה שכל מולכים בשלום. אז מה שעושים לרוב זה כשמתחילים להקה, אז שמים אותם באיזשהו כלי מאוד מאוד קטן בתוך הברכת דגים, ממש בצפיפות יחסית גבוהה. ואז אחרי כמה ימים משחררים, וזה מונע את הדבר הזה. פתרון לסכסוך, אם תרצה. אבל זה ספציפי לכל דג, יש דגים שאולי צריך לבנות להם מחסות בתוך הבריכה, יש דגים, אמונים ספציפיים, הבנתי שחוץ מזה אין יותר דגים. אז איזה דגים אפשר לגדל? אז אפשר לגדל דגים לנוי, לרוב במערכות קטנות, אפשר לגדל כל מיני סוגים של קרפיון, שזה יכול להיות דגי זהב, זה יכול להיות קוי פיש, יש כל מיני דגים לנוי, לרוב במערכות שהן כאילו לסלון, או למרפסת, וזה אפשר לגדל דגים כאלה, וממש מגדים, יש לך אקווריום שמעליו גדלים צמחים, דגי נוי. אפשר לגדל אמנונים, כבר הסגרנו. הבנתי שבארץ, מהסדנה שעשיתי, וגם מה שקראתי זה הדג המומלץ. גם הטווח הטמפרטורות שלו הוא יחסית גדול שיכול לחיות בהם, וגם הוא לא מאוד מפולק. אפשר לגדל טרפיונים. מי שרוצה לגדל את הדפים כפי שלו, יכול לגדל את הגזר מלמעלה וקרפיון למטה. ואפשר לגדל בורים. סירבתי להוריד את זה. אמרו לי. אפשר לגדל עוד הרבה דגים אחרים, וראיתי אנשים שמגדלים ברמונדי, ראיתי אנשים שמגדלים דניסים, אבל זה הברכה מאוד גדולה. יש אנשים שעושים ממש בריכות נוי. כל מיני סוגי שמגיעים ומגיעים מזה בצורה כזאת, אפשר לעשות דברים מדהימים. אז הגענו להולי גרייל שלנו, מערכת אקוופוניקה. נראה לכם כבר מוכר קצת, נכון? יש פה מיכל של דגים, דגים שסופרים בפנים, יש פה צמחים שגדלים על המים, ובעצם השוס הגדול במערכת אקוופוניקה זה שהמים של הבריכה מגיעים. יש משאבה כזאת חביבה פה, שיודעת להזרים אותם all the way up, ולהשקות איתם את הצמחים. אחרי שמשקיעים איתם את הצמחים, המים פשוט חוזרים לבריכה של הדגים, וככה יש סרקולציה או כל הזמן, כמה פעמים ביום, משתנה ממערכת למערכת. אבל מה השוס הגדול באמת פה? זה
זה שהדגים, האמוניה הזאת שהדגים השתינו מקודם ועשתה לנו מלא בעיות, וצריכים להיפטר ממנה ואיכשהו לעשות פילטר ביולוגי או פשוט לשפוך את זה לים, בריכות מים פתוחים, יש בעיה מאוד מאוד גדולה של פליטים של אמוניה מסביב, אז יש... אז פה בעצם יש שלושה גורמים שמטפלים בבעיה הזאת. מי מטפל בבעיה הזאת? קודם כל, יש פה, זו מערכת של איזשהו מצנר, טוף. על הטוף הזה גדלים חיידקים. חיידקים, ולמה שהם יודעים לעשות, הם יודעים לקחת את האמוניה הזאת, שהיא רעילה מאוד, גם לדגים וגם לצמחים, ולהפוך אותה לאיזושהי תרכובת חנקנית, שהצמח יודע לקנות אותה, והיא כבר לא רעילה יותר לאף אחד. אז בעצם השתן, ההפרשות של הדגים, משמשות כדשן לצמחים. ואז אחד, נפטרתי מכל הפסולת של הדגים, יותר אני מתעברת עם הפסולת של הדגים, ושתיים, אני לא צריך את הדשן. נגמר, יש את הדשן האורגני הכי טוב שיכול להיות. יש לי את החבר'ה האלה. מעבר לזה, גם ההפרשות המוצקות של הדגים, יש איזשהו פה, יש איזשהו פילטר לסיכלוק של מוצקים גדולים, שזה אוכל שלא נאכל בעצם בצורה. אבל כל משהו קצת יותר קטן, הוא כן עובר במשאבה ומגיע לטוף. ולפעמים זה עושה אגרגטים, זה עושה גושים, ובשביל זה יש לנו גם תולעים אדומות. כמו שאתם מכירים, מישהו עושה פה פעם קומפוסט, יש תולעים אדומות פה שמדעות לאכול את האגרגטים האלה ולפרק אותם, ועוד יותר להשאיר בעצם את המצע הזה שהצמחים, יש להם עוד יותר נוטרינים שזמינים להם לשורש, והם ממש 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 מבסוטים פה. אז יש לי פה בעצם גם חיידקים, גם תולעים אדומות, גם דגים וגם צמחים שגדלים ביחד. מערכת ממש אקולוגית, מערכת סגורה. זו מערכת שכל צרכן פה בעצם יודע לספק את, את הצרכים של היצרן השני. כל אחד הוא בעצם גם יצרן וגם צרכן. גם שאתה כותף בעגבנייה, הוא הגיע מהאוכל של הדגים, נכון? זה לא שאתה לא מאכיל את הדגים לגמרי. אנחנו נדבר על אינפוטים ואוטפוטים. אוקיי. אתה לא יכול להכין עם הדגים אדומות? אתה יכול להכין את אדומות לדגים, ייגמרו לך את הדגים, זה כבר כאילו זה מערכת כבר... אתה יודע מה? אולי, לא יודע. האמת שעשינו סדנה באיזושהי חברה, שאולי נזכיר אותם אחר כך, שהם אמרו שאתה יכול לגדל זכנים או בימות של בלק סולג'ר פליי. זה שהוא ממש, זה איזה סופר פוד לדגים, יכול לגדל אותם איזה קומפוסטר כזה ליד, גם עושים טוב לקומפוסט, וגם אתה יכול לגדל. לקחת ולהביא אותם לדגים, זה ליגה. חלק מהאוכל של הדגים, אתה גם יכול לגדל בתור צמחים, תשתית מים, יש כל מיני צמחים שאתה יכול לגדל, במיוחד במערכות קטנות, שהם עושים 50-60% ממה שקראתי. עשיתי עדיין, אבל 50-60% מהזונה של הדגים אתה יכול לספק בתוך המערכת. אבל כן, האינפוט שלך לרוב למערכת הוא יהיה גם אוכל של הדגים. די, פעם. מה עשית עכשיו? ימינה, טוב, עכשיו בואו נעשה איזה צעד הצידה, ברופני, בואו נדבר קצת על מחזור חנקן. זאת השאלה איפה החנקן, מאיפה אני מספק אותו למערכת ומה קורה. אז בואו נדבר קצת על מה קורה בטבע. בטבע, זה מי שלמד ביולוגיה בתיכון, שקף מוכר, אנחנו נעבור עליו זריז, לא מפחד. יש לנו חנקן, איפה יש לנו הכי הרבה חנקן? איפה יש הכי הרבה חנקן? מקבלים מהצמח בתמורה מזון, סוכר, מה שלא יהיה, ועושים את העבודה הזאת. מה קורה במערכת שלנו? ימינה. כן. מה קורה אצלנו? אצלנו בעצם המקור של האמוניה הוא הדגים. נכון? דגים עושים פיפי, יש לנו אמוניה. האמוניה הזו, היא זורמת לה בצינורות, מגיעה לפילטר של החיידקים, שבמקרה שהראיתי קודם, שמאלה זה היה פה, נכון? הטוף הזה, או איזשהו מצע הזה שיש לו קצת שטח פנים שהחיידקים יכולים להתאפס ולעשות לעצמם שם בית. הם מפרקים את האמוניה הזאת, והופכים אותה להיות ניטרית. מועיל לנו הניטרית, לא מי יודע מה, אבל יש להם חברים שיודעים לקחת את הניטרית הזה ולהפוך אותו ל... סליחה, ניטרט. ניטרט זה כבר תרכובת שזמינה לצמח. כלומר, הצמח כבר יכול להכניס את התרכובת הזאת ישירות לשורש שלו ולבנות מנה חלמונים ו-DNA, קבוצות גרעין, מה שהוא צריך. והוא צריך הרבה. זה לא מה שאמרתי קודם בסדר כל. חנקן הצמח צריך כמויות. אז במקום לייצר עכשיו דשן, כימי, כמו שעושים בדרך כלל, יש
האם יחם, האם גרמנים, שפיצדו, שפיתח תהליך לאיך אנחנו לוקחים את החנקן הזה ושמים אותו בדוד ומחממים ל-500 מעלות ודופקים ועובדים ועובדים ולא חניקים שעושים את העבודה שלנו. זה מערכת מדהימה מבחינה הזאת, זה פשוט אקולוגיה בקופסה. אוקיי, ואז את זה אנחנו אוכלים. את זה אנחנו בעצם אוכלים בעגבנים. והצמחים, תוך כדי שהם שואבים את הליטרת מהמערכת, הם בעצם המים כבר, כל האמוניה הזאת שעברה את כל התהליך הזה, פשוט כבר יצאה מהמחזור, נכון? היא כבר עכשיו בתוך העגבנייה, או צמח או בתוך הבטן שלי, בתקווה. והדגים שלי שוחים במים נקיים, והמחזור הזה יכול להיות להמשיך און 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 און. בגלל זה, גם יחסית להידרופוניקה, המערכת הזאת היא הרבה יותר יציבה. כלומר, מרגע שהצבתי את המערכת שלי, מרגע שהדגים התבססו והחלקים התבססו, ויש איזה תהליך של ראש עבודה, אני יכול לנוח. אני יודע שהמערכת שלי כבר, גם אם יש פתאום הדגים אכלו קצת יותר מדי, ועשו קצת יותר לצרכים, ויש פתאום איזה פיק של המים במערכת, אז החבר'ה האלה התחילו להתרבות גם יותר, נכון? כי יש להם פתאום יותר אוכל. והחבר'ה האלה התחילו להתרבות גם יותר, ואז הצמחים שלי פתאום קבלו איזה בוסט של גדילה, ואז אני אהיה מבסוט. בהידרופוניקה זה לא קורה, בהידרופוניקה יש יותר מדי משהו, יאללה ביי, נגמר, כולם נגמר. אוקיי, עכשיו לשאלתך. הגענו למחזור של מערכת הקופאית. עכשיו, על הרוב פה כבר דיברנו, אבל כן, רציתי להדגיש מה האינפוט ומה האוטפוט בעצם. יש קלט ויש פלט. אז מה אני מכניס? אני בעצם מכניס אוכל לדגים, נכון? אני צריך להכין את הדגים, אין מה לעשות. חלק מהאוכל הזה אני יכול גם לייצר במערכת, אבל אפילו בשביל הסטארטר, נכון? עדיין אין לי צמחים במערכת. אני צריך חמצן. חמצן זה לא בלון חמצן שאני מדרך הביתה, זה פשוט אוויר שאני מכניס למים. במכון גדולות אין לי שזה כן בלון חמצן שאני הביתה. או גם אחד הדגים שלך. אני צריך להכניס 3 שדות קורט שהדגים, שהאוכל של הדגים בעצם לא מכיר. אני צריך להכניס קצת ברזל וקצת שלט. סידן בארץ, כל הטעם הנהדר של המים שלנו, לא צריך להכניס. כבר צריך להוציא. אבל למקרה שאתם עושים לחול ורוצים לעשות אקופוניקה, במקרה אתם נזכרים במצגת הזאת, סידן. כן. זהו. אז הכנסנו בעצם אוכל של דגים, הדגים אכלו אותו, הכנסנו גם חמצן, גם החיידקים צריכים חמצן וגם הדגים כולם צריכים חמצן בעצם. האוכל שלנו, החנקן שלנו עבר, והכנסנו פה גם אור. שכחתי, סליחה, אור ופחמן חומצני, זה לא אומר שאנחנו נכנסים באופן אקטיבי, אנחנו פשוט שמים את זה בחוץ. וקיבלנו צמחים, טעימים, אוכל טעים דבר, זה הפה. נכון? נחמד? הטוף מגיע חינם עם החיידקים, או שצריך לזרוע את החיידקים? בדרך כלל מה שעושים, החיידקים נמצאים בכל מקום, אתה רק רוצה לייצר להם את התנאים בשביל שהם יוכלו להשתלט. ומאיפה מגיעים? מהמי שתייה? במי שתייה בארץ הם יש לי יחסית איכותיים, יש חיידק אחד לכל אמן. אין חיידקים יותר מדי במים, שום דבר לא שורד בחודר. זה המקסימום שמותר בתקן. מה שעושים בדרך כלל במערכת של אקופוניק, הולכים לחבר של אקופוניקה, חברה של אקופוניקה, אומרים שם קצת מהמים שלכם. זהו. וברגע שאתה שם דגים במערכת והם מתחילים לייצר את כל האמוניה הזאת של רעילה בעצם לכל השאר, גם לחיידקים אחרים ברעילה, זה לא חומר סימפטי. אז מי שיודע לייצר את זה בתור מזון, אז קודם הם התבססו, נכון? ואז כאילו החבר'ה שהופכים את הניטריט לניטרט התבססו, נכון? כי פתאום איזה פיש שניתן במערכת. אבל כן, זה תהליך שלוקח זמן, זה תהליך שלוקח בדרך כלל כמה שבועות להריץ כזאת מערכת, לפני שבכלל נכנס את הצמחים. עכשיו בוא נדבר קצת על קיימות ועל על למה אקופוניקה ולמה לא חקלאות מסורתית. סתם. אז למה כן אקופוניקה? אבל אמרנו, לא צריך לדשן, וגם אם אני רוצה לעשות חקלאות ולגדל את ממזון מהחי, איזה חלבון מהחי, דגים במקום ממש מצוין חלבון מהחי, כולם יודעים את זה, הם עשירים בכל מיני דברים טובים, הם לא מאוד משמינים, אבל הם מייצרים פסולת, נכון? בפסולת הזאת אני יכול להשתמש בצמחים שלי. מגניב, לא מזהם. יש לי גם את כל היתרונות של המערכת של ההידרופוניקה, נכון? הצמחים גדלים מהר, כי אם במלון 5 כוכבים הם קובדים על הדשם, אני יכול לעשות יותר מחזורי גידול. למה? כי נגיד ואני לא מבין, כל מה שמישהו אומר לכם שזה לא מערכת אקופונית, ואתם אוכלים אותו, תהיו בטוחים שזה אורגני 1,000,000,000%.
אפילו יותר מאורגני. מי שלמד חקלאות יודע שחקלאות אורגנית משתמשים בים בחומרי הדברה. אמנם חומרי הדברה שמאושרים בחקלאות אורגנית, אבל זרחן אורגני הוא בדיוק אותו זרחן אורגני שמשתמשים גם בחקלאות רגילה או כל מיני חומרים לא סימפטיים אחרים. לרוב מי שראה או מי שאפילו מגנן ורואה הזרות על חומר הדברה גם של הגינה, הוא רואה תמיד שזה נורא נורא רעיל לדגים. אז אין שום סיכוי שאתה יכול להכניס פה אפילו טרייס של חומר הדברה, מה גם שאתה לא רוצה לאכול את זה אחר כך, כי זה ממש נשאר לך במערכת, זה אפילו לא נשטף, נגיד בחקלאות, ריססת, אתה עוד מקווה, אתה אומר, טוב, השקעתי את זה מיליון פעמים, זה גם מתפרק, אשר... אני מניח שזה גם תלוי במערכת ובדגים, אבל... אוקיי, בוא נקבל את זה, אפוניקה. אז אמרנו, דשא חנטני לא צריך. תחזוקה שוטפת, מרגע שהצמתי את המערכת, פחות שוטפת, אני צריך להכיל את הדגים, אבל אני לא צריך ממש לעשות בדיקות כל יום. לוקח לי זמן להריץ מערכת אקופוניקה, ופה באקופוניקה אני פשוט מחליף מיסות ומתחיל לגדל. זה יתרון של אקופוניקה. מערכת אקולוגית במעגל סגור, כבר אמרתי, זה ממש מבינים. כולם שמחים את הצרכים של כולם, כולם שמחים. פה אין מחזור בהידרופוניקה. בהידרופוניקה, מה שהוספתי, מה שנצרך, הוצאתי, הוספתי מחדש, דיימתי, לא היה להם. רמת המורכבות, צריך לקרוא, וצריך לזאת תרצאה שנועדה יותר לעשות איזשהו טיזר ככה, לפתוח את החך. כמו שאומרים, get the juices flowing. צריך לקרוא, צריך ללמוד, לעשות את זה, לעשות טעויות, להתייעץ עם אנשים. עכשיו, אנחנו גרים בארץ חמה עם איזה דביר נהדר. רוב השנה, לפעמים המים לרוב, גם בימים החמים, לא יעברו את 25 מעלות, ובחורף יש בעיות. בחורף יש לילות קרים, ואז מחילה לקר אתה עלול לעלות לגג או לאיפה שאתה מגדל, ולראות את כל המילים שלך צריכים לפי במים, שקפה דקאי, וזה לא משהו. אז צריך איכשהו לדאוג איזושהי בקרת טמפרטורה דגים, לפחות לכמה הימים האלה. קראתי בפורום, שאפשר, יש מישהו שהשתמש בקולט סולארי והפעיל אותו בימים, כאילו הוא הקרים האלה שהיה צריך, וזה הספיק לו. מישהו מפורסם. אז זה מגניב, אבל כן צריך לקחת את זה בחשבון. זהו, והאקופוניקה, שוב, אורגנית לחלוטין. אליהם כמה שיקולים שצריך לקחת בחשבון. הראשון, במעלה, למעלה פה, זה עצלנות. מה זה אומר עצלנות? זה כמה בא לי בכלל להתעסק עם הדבר הזה, כי זה התעסקות הרי, נכון? אז בוא נחשוב בכלל כמה בא לי להתעסק. יש מערכות שדורשות יותר התעסקות, יש מערכות שדורשות פחות התעסקות. לרוב, זה מה שאני צריך לעשות, אפשר להתחיל מהידרופוניקה, ואז פשוט לחבר אותה לבריכה של דוד, שזה נראה לי מגניב, ככה רק בשביל לבדוק את השטח. מה המטרה של סלט? זה מערכה לעשות שגדלות על הגג. וליקוד. אפשר גם ללכת שם לעשות סיום? מולץ? אני לא יכול לעשות עם הרבה יותר סיום אוויר. דווקא, הפיח אתה יכול לשטוף החוצה. בואו נדבר קצת על סוגים של מערכות. אז, טוב, שאלה קודם, איפה גרות את התולעים? התולעים גרות פה, בטוף. פה יש טוף. הטוף הזה מאכלס לי גם חיידקים וגם תולעים וגם את השורשים של הצמחים, וזה ממש פילטר ביולוגי. יש לי תולעים שאוכלות את כל המוצקים, יש לי חיידקים שמפרקים את האמוניה, חיים נהדרים. במערכות אחרות אנחנו נראה שיש איזשהו משהו יהודי שבו אנחנו נגדל את החיידקים. לרוב תולעים לא יהיו במערכות כאלה. זה היתרון של המערכת הזאת. איך היא עובדת? המערכת הזאת, ויש איזו וריאציה שלה שנדבר עליה אחרי זה, היא בעצם עובדת ממש כמו שהסברתי קודם, זה השקף הפתיחה, בעצם יש לי מיכל של דגים, יש לי מים שזורבים פה, ומשקיעים את הצמחים מלמעלה. פה יש לי איזו ברז שמרוקן את המים האלה חזרה לבריכת הדגים. מה זה חוסך לי? זה חוסך לי פעולת משאבה. משאבה בשביל להרים מים לגובה, להרים מים למטר, צריכה לעבוד יחסית קשה. אני לא רוצה, במקום לקחת את זה ולעשות את זה באותו גובה, ולהוסיף משאבה אחת, תושב את המים ועוד משאבה אחת, אני אעשה איזשהו הפרש גבהים, ואז אני גם מקבל פה איזושהי פעולת חינצור נחמדה, כמו שאתה הזכרת. נכון, רק מהפעילות הזאת של המפל, שקורה, ואם יש מערכת קצת יותר גדולה, אז אני גם אוסיף לבן אוויר, לרוב זה לא מזיד, בוא נוסיף לבן אוויר בכל זאת. כולם מרים חמצן, גם דגים, גם חיידקים, גם צמחים, כל הנה. פה
פה המים תמיד יש לי בתוך, בתחתית של הערוגה הזאת, בעצם יש לי איזשהו רזרבואר, איזשהו מאגר מים, שבסופו של דבר השורשים של הצמחים שלי גם הגיעו אליי. המאגר הזה כל הזמן, מתחלף, נכון? כי יש לי מים שכל פעם מגיעים מלמעלה. ופה יש לי ברז לרוב עם סיכה שהיא קצת יותר איטית מהמשאבה ששואבת מים מלמעלה, אז נגיד יש לי איזשהו מחזור שאיבה של חצי שעה, שלוש פעמים ביום. המשאבה ממלאת לי את כל הדבר הזה, ואז הוא מתרוקן לו לאיתו. ותוך כדי הריקון שלו גם, המים שמתרוקנים אחרי שהוא התמלא, ויש מערכות שעושות את זה גם עם ספרון, שתכף נדבר על זה, אם הריקון הוא מיידי, אז יש לי איזשהו אפקט של וקום שנוצר במצע גידול. מה זה עושה? זה מכניס מלא חמצן פנימה, מלא אוויר, שלק, ומחמצן לי את השורשים של הצמחים. זה עושה להם מאוד מאוד טוב. זאת מערכת ממש טוב להתחיל איתה. כי היא יחסית סלחנית לטעויות, נגיד, כי העטוף קצת יודע להחזיק מים, אז נגיד אם שכחתי, המשאבה שלי פתאום הפסיקה לעבוד, אז כנראה שבאתי לדאוג רק בסוף היום, אז הצמחים שלי עוד יהיו בסדר, השורשים עוד לא יתגבשו. יש מערכת כזאת שעובדת עם ברז שרק מרוקן באיזשהו קצב יותר איטי מהשאיבה של המשאבה, ויש מערכות שעובדות עם סיפון. מה זה סיפון? סיפון? באופן עקרוני, הסיפון הזה לא מאוד שונה מהסיפון שיש לנו בבית באסלה. מה זה אומר? זה אומר, במקום באסלה, כשהמים מגיעים לגובה מסוים הוא נסגר, פה זה בדיוק הפוך. פה כשהמים מגיעים לגובה מסוים הוא נפתח. ולא רק שהוא נפתח, יש פה קישור ביוטיוב ששמתי, אחרי זה מצגת מי שרוצה לראות, בסיפון הזה קוראים סיפון פעמון. מה שהסיפון הזה יודע לעשות, זה בעצם, יש פה משאבה ששואבת מים מלמעלה, המים מתמלאים, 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 עד שהם מגיעים לגובה מסוים. ואז הדבר הזה עולה. זה מין צינור פתוח, שלב ושגון צינור, קצת קשה להסביר את הסיטואציה הזאת, ממליץ לראות בסרט. כל החלק העליון הזה שהוא מכורה הוא עולה, הוא בעצם משמש כפקק עליון לצינור. ובמוד איזושהי צינורית מים, נוצר פה אפקט ציפון, יש פה איזשהו וקום, יש פה איזה עמוד מים שמושך את המים כלפי מטה. כל העסק מתרוקן במין שתי הדחה כזאת, כמו באסלה. מה שהדבר הזה עושה, זה מכניס גם הרבה חמצן פנימה. אפשר לעשות כמה מחזורים כאלה ביום. וככה הצמחים מקבלים את המים, את החמצן שהם צריכים. המים עוברים דרך כל המקום הזה וגם נשארים פה קצת יותר זמן לרוב משהו שהחיידקים יכולים לעשות את הפעולה שלהם. And everybody is happy. מה עם התולעים? התולעים יודעות להסתדר עם חיות, איפה התולעים לרוב אוהבות לחיות? זה בוץ, נכון? מה זה בוץ? בוץ זה קרקע רבויה במים. הם בסדר עם ה... כן, בסדר. עוד מערכת, שזאת מערכת שיותר משתמשים בה לגידול מסחרי, אפשר לעשות את זה גם בבית. באמת שהיינו בתאילנד לפני שנה ו... איפה זה הגיע? שזה מערכת שנקראת מערכת הרפסוד. מה זה אומר? זה אומר שבמקום שעכשיו יוצא לך יושב לי בתוך טוף, יושב לי בתוך איזושהי כוסית, עומד בצורה אנכית, אפשר עם קצת טוף, אם זה משהו שמחזיק אותו במקום, והשורשים שלו כל הזמן טבולים במים. כל הזמן. לרוב מה שעושים זה חופרים איזושהי בריחה, לא חופרים, חופרים או בונים איזושהי בריחה, רוב לרוב משהו כמו 30 סנטימטר, לרוב משתמשים בשיטה הזאת לגידול של ירקות עלים חסות, בקצוענים וטיבול. מישהו מכיר, יש בארץ חברה שאתה אומר, זה הפגי מים. זה חסות שאנחנו קונים הביתה. משהו מגניב שפשוט מגדל את חסה על הרפסודות האלה, והן צופות בתוך מרקר עם שלוש חסות בכל דבנים. יש עובד אחד ששוטל חסות, ואחרי חודש יש עובד אחר שפשוט שולף חסות מחלעות. כי גם הרוב השטח פנים של המים נכנסה עם הקלקר, וקלקר זה משהו שהוא לא מאוד מעביר אוויר טוב, זה שטח פנים של המים, הגיים החמצן לא מאוד גבוה. אז צריך לחמצן את המים. ועוד דבר, פה כבר לא תהיה מערכת עם תולעים, פה איזשהו פילטר ביולוגי, איזשהו אגן מים נפרד, עם בדרך כלל קוראים פילטרים כאלה שעומדים, שזה יכול להיות איזשהו סיב סינתטי, כמו סקוט ברייט כזה, שיש לנו בה, שמקים את הכלים, שעליו החיידקים יודעים להתפס, והמים עוברים דרכו, וככה החיידקים בעצם עושים את הפעולה שלהם. כל כמה זמן מחליפים את המים. אבל העיקרון אותו עיקרון. עדיין יש לנו חלדגים, עדיין יש מים, עדיין יש לנו משאבה שעושה סרקולציות. מי שרוצה לגדל מלוכים קצת יותר גדולים, מי שרוצה להיות חצי מסחרי, למכור סתם לגדל ירקות עלים, זאת שיטה מצוינת לזה. ויש מערכת שהיא סוג של בין לבין.
קוראים לזה ניוטרין פיל טכניק, זה בעצם מערכת שמבוססת על צינורות. אז תדמיינו לכם שיש לכם עדיין את הגן מים שלכם, עם הדגים, עם הכל, והמים זורמים לקצה של איזשהו צינור שמונח באלכסון. אבל במקום שהם ימלאו את הצינור, זורמים רק על התחתית של הצינור. וזה מקוות. הצמחים נמצאים למעלה, בתוך פסיות, או שוב, בתוך איזשהו משהו שיודע לתפוס אותם במקום, נכון? כי אין לנו ברירה אלא לתפוס אותם במקום. והשורשים שלהם לאט לאט מגיעים למים. לרוב זה לא צינור מאוד גדול, זה יכול להיות 8 או 10, צינור כזה. שמים בתוך הפסיות, אני חושבת מה אני חסר. שמים בתוך הפסיות, אפשר לעשות גם כמה צינורות, מגבים. והמים הזה כל הזמן עושים סירקולציה, כל הזמן מסתובבים וזה, וככה צריך לקבל בעצם את הנוטריאנטים שלו. עכשיו, מה היתרון הגדול בשיטה הזאת? בגלל שהמים זורמים פה במין סרט מאוד דק כזה, השטח מגע, שתחתנים של המים שבא במגע עם האוויר, הוא מאוד גדול. ובלי קשר, יש גם אוויר בצינור, וכל הזמן יש זרימה שגם יוצרת עברור. כלומר, השורשים של הצמחים מקבלים ים בחמצן. וזה עושה אפקט ממש ממש טוב. לבצע את הנשימה שלהם, יכולים כל מיני תהליכים ביולוגיים שהם עושים, לשנות איזשהו גרדיאנט כימי מסביבם ולהכניס חומרי הזנה פנימה. בשביל זה הם צריכים חמצן. אבל זה לא סובל פה יותר מעידויים שלנו היום? וזה כנראה מה שאני יכול לעשות בבית. זה נקרא דאץ' בפט, מערכת דלעים. שהיא בעצם וריאציה על המערכת של הטוף הראשונה שהראיתי לכם, זה בעצם דליים שמלאים בטוף, אפילו לא חייבים להיות מלאים, והצמח יושב בתוך דלי, זו שיטה שממש טוב לגדל בצמחים, שהנפח שורש שלהם, שעדיין מגדלים יחסית גדול. כל מה שהראיתי לכם קודם, הוא היה יחסית קומפקטי מבחינת הגובה שלו פה, דלי של 5 ליטר, כבר יש לו איזה 40-50-60 סנטים של שורש שיכול להתפתח למטה. ופה יש תמונה ממש מדהימה של עגבניות שמצאתי שמדברים ככה. אז מה בעצם הקטע פה? עדיין יש את המכל דגים, עדיין יש את המכל שהחיידקים יחיו בו. לרוב החיידקים האלה אפשר לשים שם טוף, משהו שהם יתפסו, הם צריכים להתאפס על משהו. יש חרוזי פלסטיק כאלה מסחרים שהם משתמשים בהם לאקוואקלצ'ר, לדגים, לבריכות דגים, כלומר לחיידקים האלה. למה צריך להפריד? למה אי אפשר לשים את החיידק? פה ספציפית נגיד אתה לא צריך, פה החיידקים חיים על הטוף גם שאתה יכול למלא בדליים, תלוי באיזה מצב אתה תשתמש, יש כאלה שמשתמשים בסטיירפורם, בקלקרים, שמלאים. אבל אינרטי, זה לא משנה, רק שיהיה משהו שקצת יתפוס את המים ויגרום להם לזרום, לא ליפול ישר למים. ופה גם יש מאגר מים שהוא קבוע, יש פה איזושהי ברך כזאת, איזשהו ברז כזה שהוא ממש ברך, או סתם איזשהו חור שהוא יחסית בגובה. מים מגיעים עד אליו, אז יש פה גם איזשהו רזרבואר של מים. בדיוק אותו עיקרון, אבל מה מגניב במערכת, אותו עיקרון כמו המערכת של הטוף, אבל מה מגניב בזאת? אתה יכול להחליט, היא ממש מודולרית, אתה יכול להחליט שלא בא לך לגדל שלושה צמחים, ומחר יש להוסיף עוד שלושה דליים, טק טק טק, הורדת אותם לצינור, זו נכונת הברכה. מחרתיים החלטת שבא לך עוד, הוספת לך עוד, וככה אתה יכול כל הזמן לשחק עם זה. החלטת שבא לך לגדל צמחים שונים עכשיו, או לעשות איזושהי רוטציה עם צמחים צעירים לעומת צמחים קצת יותר בוגרים, לא, אתה יכול להכין את זה, כאילו, לא מבחינת מקום, זה לא תופס לך את זה, שתסדר לך את זה איך שאתה רוצה. אבל נגיד תמיד חייב לשמוע. מה הייתי? טוב, אז מה אתם יכולים לעשות? אז סתם חיפשתי כל מיני תמונות כאלה שיגרו את הדמיון. לעשות את זה, נכון? כל אחד נראה לי יכול לעשות בבית, זה נראה מאוד יפה. זה נראה די מאושר, עם שורש יפה כבר שהתפתח לתוך המכל הזה, אני יודע שהוא לא כזה צעיר. אז אתה רואה, אז פה עד החיידקים עם ה... זה מוצר מסחרי שמצאתי, שלא עושה משלוחים בארץ. מצאתי מבס אתכם, הוא גם עולה 60 דולר, לא יודע למה. זה, הם טוענים שזה מערכת האקופונית הכי קטנה שאיתה was commercially made. מה שלא רואה עם פה, שזה מאוד נחמד, יש להם איזה מין קטע כזה שזה כוסיות עם צמחים, שאתה מכניס. יש פה משאבה קטנה שמזרימה את המים סקולציה.
ופה יש איזשהו חצץ כזה שמפריד, כלומר, לא ישירות מפנים, הם זורמים דרך זה, אז פה באמת יכולים להתפתח חיידקים, וזה מתחילה את מערכת באמת אקוופוניק, כלומר, כשר. זה חמול. וזה דג אחד שבעצם נראה לי נורא מוזר, כי גם לאן יש דג אף בבית, אמרתי, אולי, אני אכנס אותו לזה, משהו כזה, שדג אחד תומך בכל השישה צמחים האלה, ומסתבר שכן. מסתבר שזה מה שצריך, דג אחד, בין אחד לשלושה קטנים כאלה, ואתה מסודר. מי שיש, לא רוצה, אולי נגיד. איפה התולעים? התולעים לא פה. אין לך ממש מוצקים. זה ממש נחמד, זה משהו שישר, כאילו למישהו שכבר הם בבית, קצת יודע לנביר לא יותר מדי. פה פשוט לבנות איזשהו סטנד כזה שיעמוד מעל הקווריום, נכון? זה יפה לפי העקרונות של זה כמו עכשיו. יש, לכל הדברים האלה יש מדריכים מפורטים, סופר מפורטים ברשת, כן? יש קישורים מועילים בסוף המצגת, תנסו, תראו, תתחילו קצת לחפור, אתם ממש תמצאו את זה. הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. זה מערכת מגניבה בחוץ פה, כבר ממש שם בדרך הכמות יפה של חסות של דברים. כשאני נדלקתי לאקופוניקה, ראיתי איזה וידאו ביוטיוב אני חושב, לפני איזה כמה שנים, של מישהו מקליפורניה שבונה כאלה מערכות למחייתו ומוכר אותן, אבל מה שהוא עושה הוא מחבר לזה למרדואינו, עם גלאי PH וגלאי C, שזה יונים במים שיודע כל הזמן להגיד כמה חלב יש לי וכמה אמוניה וכמה זה, והוא ממש יש לו אפליקציה, טלפון, שיודע, אתה מקבל התראות למייל, סליחה על זה עוד לא, אני ממש כזה סמארט. אדם מקבל התראות למייל, אם יש לו איזה פיק במערכת, הוא יכול לתפעל אותה מרחוק. מה שזה סופר טכנולוגיה. אוברקיל, כאילו רצחני, אבל מגניב, מה תגיד. זהו, וזה אני ממש אהבתי. תראה, לכל אחד יש אחד כזה בבית ולא יודעים מה לעשות איתו, נכון? בירקות של סבתא וזה. טאדה! זה ממש נכון, יש פה כבר למטה. המים, יש מדריך מפורט, שמתי קישור לא לדריך המפורט שלו, לאתר שזה חלק משישה או שבע הצעות שהם נותנים, ויש שם קישור מדריך מפורט של איך בונים את הדבר הזה לחובבי העיצוב. לא יודע מה זה, כבר ראיתי את זה, אמרתי לא, יש במערכת העמאית, אבל אמרת שהשורשים של הצמחים אמורים להגיע מתישהו לרזרואר של מים. כן, איפה יש פה לרזרואר של מים? אז אני אסביר. הרזרוואר של המים הוא בעצם פה, כל המשטח הזה הוא פלסטיק, נכון? אוקיי. כשאתה עושה חור, אתה לא תעשה חור ממש למטה, אתה עושה חור קצת יותר למעלה. איזשהו פין כזה יישאר תמיד. אוקיי? ואז השורשים פשוט מגיעים. פה, מה החיסרון שאני כבר רואה פה? שפה המרווח עובד במוח, למשל שהגיע לקרקעית והתפצל. מה שאני הייתי עושה, הייתי לוקח איזושהי סלסלה אטומה, שם את זה ומלא אותה. וזה, וככה עושה. אז יש פה רעיונות ומדריכים, חלק מהתמונות שהראיתי. יש פה את המערכת הביתית, זה האתר שלהם, אם אי פעם אתם בארצות הברית, אם מישהו עושה, ממש בא לכם, אתם יכולים להזמין. יש פה את האתר של ליבינג גרין, בלי קשר, יש להם פה מדריך, הוא לא הכי מפורט, לרוב שאני ונדלך עושים את הסדנה שלהם. יותר מדריך יהיה סופר מפורט לאיך עושים כל דבר. זה משהו שיש להם באתר שהוא יותר פיזרי כזה, הוא כאילו נראה תכלסי, אבל תצטרך קצת יותר ידע. זה להם מערכת יחסית גדולה כמו, וקוב מים, ו-6 מטר של גידול, זה הרבה הרבה. ופה זה מאמר של אחד מהחבר'ה של ליבינג גרין, נראה לי, אחד משניהם באתר בידיים, שזה אגב אתר מגניב. ממש לכל בן אדם שקצת אוהב לבנות, סתם להיות מייקר, הם גדולים. אני אתן פה? תיכנס.